שלום לכם, ברוכים הבאים לקונטנט און אוטיבי, אולפן טלוויזיה שזוכה לארח יוצרים מהארץ, מהעולם, ולהציץ בעדינות אל מאחורי הקלעים של תהליך היציאה לאור שלהם. יחד איתנו נמצאת בסדרה של מפגשים כאן, דורית שביט. שלום לך, דורית. שלום לך, למאזינים. ותגידי, להיות נציגה קונסולרית ודיפלומטית בחירה אישה, איפה זה יתרון, killing application, לאורך ככה 40 ומשהו, 42 שנים, שאת ככה בתוך שירות החוץ של מדינת ישראל? כל הקידום של נשים במשרד החוץ היה כרוך במאבק. היה כרוך במאבק. תני לי דוגמה לכיפוף ידיים שהיא צריכה לעשות. הסיפור של קהיר, כשהציעו לי לצאת לקהיר, נבדק העניין על ידי מי שאחראי על ועדות המינויים, והדעות היו חלוקות אם אפשר או אי אפשר לשלוח אישה לקהיר. להיות נציגה קונסולרית בחירה, נציגה, מספר 2, מספר, מספר, מספר 3, יועצת מדינית. והיה מקובל שהיועצת המדינית או היועץ המדיני הוא גם אחראי על שיתוף פעולה חקלאי. אז המתנגדים השתמשו בתירוצים ונימוקים כל כך, כל כך מעליבים מבחינת זאת שהם היו ילדותיים, איך אישה יכולה, תוכל לעסוק בשיתוף פעולה חקלאי אם היא לא יכולה ללכת עם עקבים בהרוגות. זה סוג הטיעונים ששלפו. עכשיו, עצתי לקהיר, שעניינה אותי אישית, מכיוון שההשכלה הפורמלית שלי באסלאם ונצרות, במצרים, כמו שאנחנו יודעים, יש כ-20% קצת פחות קופטים, שזה נצרות אחרת, אמנם לא קתולית, אבל זה בכל זאת מעניין. ולאט לאט, אז כשהגעתי לקהיר, ראיתי קודם כל שבמשרד החוץ המצרי יש נשים. והתייחסו אליי מאוד יפה. החששות היו שמה המצרים בסך הכל מבטלים נשים ולא מתייחסים אליהם בכבוד או בהערכה על פי הדרגה שלהם. וזו חברה מעמדית במצרים. זאת אומרת, ואותם הגורמים שדיפלומטים נמצאים איתם בקשר, שם אין את ההבדלים. מצאנו נשים בכל מיני מקצועות חופשיים, כרופאות, כעורכות דין וכן הלאה וכן הלאה. וגם במשרד החוץ. וחוץ מזה, גם המקום והמשקל שלה, כמי שהייתה במשך שנים בגופי הערכה ומודיעין של משרד החוץ, בתחומים המדיניים, זה יתרון, לא? זה העדפתי שהם לא ידעו. הבנתי, לא מיצרים, טוב, היום אנחנו אחרי. אבל בספר זה ייכתב, אבל גם יש בתוך הספר שמורכב סיפורים קצרים, ככה על מאחורי הקלעים, גם ברמה לא פורמלית על משרד החוץ, יש סיפור אחד מאוד מאוד מצחיק, על מברק אחד, שכותב אבא אבן, שאת ככה הרגשת בנוח בתוך הספר מיועד, לתת את זה הצצה אליו. ספרי את הסיפור. המברק הוא של אבא אבן, והוא בעצם מבוסס על טעות דפוס, אבל אנשים כנראה לא תמיד מגלים את זה, ואני אולי אתחיל באיזשהו רקע, כשמדינת ישראל הייתה בת 40, גם משרד החוץ מן הסתם היה בן 40, ואז התקיימה מסיבה מאוד גדולה, ויצאה לאור חוברת שנקרא מעמדי בשעה זו. שזה כולל כמה שערים, שער אחד היה על שגרים שאיבדו כנראה את הקשר עם הקרקע, וחשבו שהם כבר באמת מעמדים בשעה זו, שאי אפשר, אף מסיבה לא שווה בלעדיי, משהו בסטייל הזה. אבל היה גם פרק על טעויות דפוס, או טעויות מוזרות שהיו שם. ונספר שני סיפורים, אחד באמת על אבא אבן, הוא התקבל מברק במשרד החוץ, יצאתי ללונדון לעשות מספר, הודיעו נא לסוזי. אשתו. עכשיו, כשמזכירה מקבלת את מברק הזה, מה היא צריכה לעשות עם זה? לא הודיע לסוזי? לא הודיע לסוזי. התברר שהמברק התכוון להיות, יצאתי ללונדון לשעות מספר, הודיעו נא לסוזי. מה שנקרא כוחה של הגהה, גם במברק, גם בספר. גם הגהה. סיפור אחר, הייתה כנראה התכתבות בין כל מיני מחלקות שאנחנו לא היינו שותפים לה, אבל יום אחד, אחד המברקים, שכנראה רוב האנשים ידעו על מה מדובר, נחת על שולחני, ושם היה כתוב, ויסלחו לי השומעים עניני הטעם, היה כתוב שם, ליפניות אין פתח עליון, אלא רק פתח קדמי. על מה מדברים? מכונות כביסה. לא נכון. מכונות כביסה. אתה קורא את זה, ואתה אומר, יופי. תובנה של משרד החוץ. תובנה של משרד החוץ. זה מצוין. ובתוך הספר הזה יש, ואת עולה ומרצה, ויש אדם אחד שפעם אחת עלית להרצות בפניו. בלי לדעת. בלי לדעת. כן. והאיש הזה נדמה לי שהוא סוג של מצפן מהמון בחינות עבור החיים שלך. סוג של השראה. סוג של השראה. אז נתחיל בסיפור ואחר כך אני אגיד משהו על ההיסטוריה שלי ושלו. סגן שר החוץ בשעתו, ביילין, הגיע למסקנה הנכונה שמשרד החוץ הוא משרד בלתי מוכר לאזרחי ישראל, ולכן מותר ואפשר להצליף בו. ולכן ניסה לקרב אותו יותר לאזרחי ישראל, וארגן ימי עיון לציבורי יעד שונים.
ובין היתר, ארגנתי, ואני הרבה פעמים נקראתי להרצות שם בדרך כלל על המזרח תיכון, למרות שחשבו שאני ארצה על מעמד האישה, אבל לא, קצת על, מקצועית לגמרי. ויום אחד היה יום עיון למנהלי בתי מלון שהגיעו למשרד החוץ ואמרו המון תיירים מחוץ לארץ באים אלינו, שואלים שאלות, אנחנו לא תמיד יודעים את התשובות הנכונות ולכן אנחנו רוצים לקבל תחמושת מכם, והם באו ליום עיון ואני נקבע לי מועד להרצאה והגעתי כמובן כמה דקות קודם כדי להסתכל והרצה עדיין המרצה שלפניי והיה לי זמן להעיף ככה מבט חטוף על הנוכחים ופתאום אני רואה בקהל את אבא שלי, שהוא לא היה מנהל בית מלון, ולא ידעתי גם איך הוא הגיע שם. מסתבר שחבר טוב שלו, שהוא כן היה מנהל בית מלון, חזי הכהן, הבן של דוד הכהן, אמר לאבא שלי, אתה רוצה לשמוע את הבת שלך? בוא מחר לירושלים. והם הגיעו, וכשאני התלבטתי ביני לבין עצמי, האם to recognize, האם להגיד שאבא שלי בקהל, או להתעלם, החלטתי כן להגיב, וכן להגיד משהו, ואמרתי שאני מכירה את הציבור של מנהלי בתי מלון, מכיוון שיש לי איזשהו קשר אישי, והנה אבא שלי יושב בקהל. שהוא בתפקידו? הוא בתפקידו היה קצין הביטחון של הילטון תל אביב. הרבה מאוד שנים. ואחרי הרצאה הלכתי עם אבא שלי לאכול, ושאלתי אותו, למה לא אמרת לי? ואני כבר התלבטתי אם כן להכיר, אם כן לעשות איזשהו... אינטרדקשן לאבא. כן, לאבא. הוא אמר, גם אני לא ידעתי מה תחליטי לעשות, אבל לולא היית מכירה, זה היה מפליא, כי כל הקהל ידע שאני אבא שלה. זאת אומרת, היה גאה. כן, כן. עכשיו, אני נולדתי למשפחה, לדעתי, מאוד מאוד ציונית. אמא שלי כמעט ילידת הארץ, אבא שלי הגיע לארץ מגרמניה וישר השתלב בהגנה ואחר כך בסהל. ואמא שלי עבדה בסוכנות היהודית ובסופו של דבר גרנו גם במעוז אביב שאני חושבת שזה מקום חשוב ואני חושבת שהם ההשראה שלי. שכונה מיתולוגית בתל אביב שנמצאת ככה בצפון השקט והשורשי ואם אני זוכר נכון את גם נולדת ביום האחרון של מלחמת יום העצמאות. נכון, זה היה י"א אדר, זה היה יום כיבוש אילת. ושאלתי עוד בזמן, כשהייתי יותר מבוגרת, למה לא קראו לי אילת? זה עדיין היה אומרה השראה, שזה עדיין לא היה אילת. השראה, האבא, כי מה בדיוק? איפה בדיוק הוא נגע ופרט? אני לא יודעת, קשה מאוד לשים את האצבע איפה הוא, אבל הייתה לנו השקפת עולם דומה, ותחומי עניין דומים, והקשבתי לכל הנושאים שלו. עכשיו, הרבה אנשים אהבו להקשיב לו, אבל אני ראיתי בו סוג של באמת, שהציונות הייתה חלק מהותי מאוד בהוויה שלו, וגם באחרית ימיו, קשה היה לו לראות מה קורה למדינה הזאת. וכשאת מסתכלת על המדינה הזאת, גם ברטרוספקטיבה כללית, אבל גם בפרקטיקה של רגבי האדמה בגבעת עדה, זה היישוב שבו את יושבת. מה בתחושת הלב, כשאת מסתכלת 5 שנים קדימה, היית רוצה שיקרה במקום הזה שבו את גרה, למי שפחות מתמצא במפה, גבעת עדה, בנימינה, איפשהו ליד זיכרון, טיפה צפונה לחדרה. עכשיו, באמת בחלקת אלוהים הקטנה שלי, אני תושבת גבעת עדה מזה 1.5 שנים בערך, ואני פעילה בוועד, במה שנקרא ועד המנהל של גבעת עדה, אשר פועל בין היתר לנתק קצת את הקשר עם בנימינה. פה צריך איזשהו הסבר, בשנת 2003 ממשלת ישראל החליטה על איחוד רשויות די גדול, וחלק גדול של האיחודים האלה לא היה מוצלח. והתושבי גבעת עדה ברובם טוענים שהאיחוד הזה עם בנימינה לא מוצלח, כי יש פערים גדולים מאוד במספר התושבים, ולכן גבעת עדה לעולם תהיה קטנה, ראש העיר לעולם יגיע מבנימינה. ראש המועצה לעולם יגיע מבנימינה, ובסופו של דבר מרגישים מקופחים, ומאוד מהר היינו רוצים איפשהו קצת לנתק. עכשיו, די ברור שקשה היום יהיה לחזור למצב שהיה, כשגבעת עדה הייתה עצמאית לגמרי, הייתה מועצה מקומית. אבל יש אולי אפשרות לשכנע גורמים שנהפוך למועצה אזורית. כי במועצה אזורית יש לשני המרכיבים משקל, אולי לא משקל שווה, אבל בכל זאת משקל. ובנימינה גם יותר עירונית מאשר גבעת עדה שהיא יותר כפרית. קחי אותי לפרקטיקה. נעזוב רגע אחד איך זה קורה, אבל כשאת מסתכלת על התמונה 5 שנים קדימה, ביישוב ביום-יום, מה היית רוצה שיקרה כאן ועכשיו? א', אני רוצה שבאמת הפירוד הזה יקרו מור וגידים, ואנחנו נצליח להקים מועצה אזורית, בין אם בנימינה, בין אם יישובי אלונה, זה כבר פחות משנה, אבל שיהיה לנו את המילה שלנו, ואני שוקלת ברצינות לרוץ למועצה, בחירות יש בעוד שנה,
ואני חושבת שקולנו צריך להישמע בכל רם וברור. יש נציגים של גבעת עדה, והם מדברים לפעמים, אבל רובם משתייכים למפלגות כאלה ואחרות, ומדברים בשם המפלגה, שלא תמיד האינטרסים של גבעת עדה חשובים. והספר וההרצאה והמקום הציבורי ואכפתיות, בעצם שירות החוץ ממשיך עכשיו בפנים. שירות החוץ בפנים, כן, הגדרה יפה. המון תודה, היה מרתק, וגם אתם, אם אתם רוצים להיות בקשר ובתקשורת עם דורית שביט, להרצאה, לראות את הסיפור, להיכנס לבלוג, אתם מוזמנים, כנסו לאתר האינטרנט, כנסו אל עמוד הפייסבוק, אל הלינקדאין, אל הטוויטר, תרימו טלפון, בואו לבקר בגבעת עדה, מוזמנים פשוט לעמוד בתקשורת ישירה. תודה רבה לכם שהצטרפתם למשדר הזה של קונטנטו נאו טיווי.